מה השאלה? מה קורה אם אני בטוח, אם אני לא בטוח במשהו ב-100%? האם אני יכול לחוות אותו? כן, לפי כמה שאתה בטוח בו. לא, כי היה לי איזו שאלה מסוימת. בוא נשאל את זה עוד פעם, שם סודר, ונרחיב על זה. אתה שואל מה קורה, האם אתה יכול לחוות משהו שאתה לא בטוח בו ב-100%? כן. תשובה, אתה מבין וחווה תמיד באותה עוצמה. אתה תמיד חווה לפי כמה שאתה מבין. תמיד. וזה מסונכן החוויה וההבנה. אתה מבין יותר, אתה חווה יותר, חווה פחות, מבין פחות. אחד עם השני. יש? עזר לי מאוד.